בשמש, נעים, בואו, תצטרפו אלינו. כן, הרבה נשיקות. לילה טוב, אני הולכת לישון. בהתראות ונשיקות. בוקר טוב לבנות, לטלי, לליאת ומיכל. אני רוצה לראות אתכם. בסדר? אז תבואו, תבקרו אותי. נשיקות. לפנים אחורה, מימין הימין לשמאל לשמאל, לפנים אחורה. אורנה, היום יום הולדת שלך, מאחלת לך עד 120, ושנתראה בקרוב ונוכל לדבר הרבה יותר. אני לא יכולה לדבר ואני לא יודעת מה לדבר, אבל אני מקווה שתביני אותי, שאני מאוד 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 שמחה לדבר איתך. אורנה, מאחלת לך כל טוב, די הרבה נשיקות, וזהו. Thank you.
אני מקווה שאני אראה אתכם פה. לא, בוא תבואו כי אני מתגעגעת אליכם. בסדר? בוקר טוב לכל המעוניינים ובואו לגינה, אנחנו יושבים בגינה עושים התעמלות בוקר, אז בואו, אנחנו מחכים. טלי, הכל בסדר. זהו.